מה שהרס אותי היה הצחוק שהיה לך בעיניים כשאמרת נעים מאוד. מה שהמיס אותי היה החום שזרם ממך כשנתת לי ידך. הייתה זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים, אהבה ממבט ראשון. מה שהרס אותי היה הכל שהיה לך בעיניים כשפגשת את מבטי. מה ששבר אותי היה החופש שקרה ממך כשאמר לי את שמך. הייתה זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים, אהבה ממבט ראשון. המון מזל טוב ל-50 שנות הנישואים, אושר ואושר ל-150 שנה הבאים, ותודה רבה למשפחה המופלאה שיצרתם לנו. נשיקות. אריאל ואריאל היקרים, אתם יודעים שאני מאוד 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 אוהבת אתכם, שאתם בעצם הורים שניים שלי. אני מאחלת לכם עוד המון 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 שנים של בריאות וכיף ואושר, ושתמשיכו תמיד תמיד ככה להסתכל בצורה חיובית על החיים ועל הכל, ושאני אמשיך ללמוד מכם כל כך הרבה. אז נשיקות. יאללה! מאוד מאוד אוהבים אתכם, ואני מרגישה שיש לי זכות מאוד מאוד גדולה להיות חלק מהמשפחה שלכם. אני מודה לכם על אלון ועל זה שכל הטוב שבכם עבר גם אל הילדים שלי. שיהיה לכם המון המון אושר וחיים נפלאים ושמחה, ותמשיכו להיות כל כך טובים והורים מסורים ודוגמה למופת לכל הורה בעולם. שיהיו לכם שנים נפלאות ביחד. הנה, תגיד. עכשיו תגיד מזל טוב, זה וידאו. תגיד מזל טוב, שומעים אותך. תגיד, מזל טוב. מזל טוב. שאתם נשואים 50 שנה. נכון, יאללה.
רוצה. טוב, מה עם מזל יאללה יקרים? שיהיה לכם המון המון מזל טוב ברגל יום הניסיון על החמישית שלכם. אתם תמיד נותנים המון דוגמה והשראה, ואני מאחלת לכם ולנו בעצם, לכל המשפחה, שיהיו לנו עוד המון שנים של, של שמחה ואושר. מקסים. רגע, אפשר. מזלת ומניאל וסביאל על 50 שנות נישואים, אני אוהב אתכם ותבואו למקם אחר. קסים. וסבא וסבתא יקרים, מזל טוב ליום נישואיכם על 50, ורק שתדעו שאני מאחל לכם שתמשיכו לחיות חיים זוגיים טובים כמו ב-50 השנה האחרונות. מזל טוב דמיאל וסביאל, אנחנו אוהבים אתכם המון המון המון. אנחנו נורא נתגעגע בארצות הברית, אל תצחק עליי. אנחנו נורא נורא נתגעגע, ואנחנו מקווים שתבואו לבקר כמה שיותר, ואוהבים אתכם. מקסים. המון מזל טוב לרגע הנישואים שלכם. ואני נורא שמח שאתם הסבא והסבתא שלי. נורא אוהב אתכם, ומקווה שיהיה לכם עוד 50 שנה כאלה. וזהו, תודה רבה שאתם ככה ותמשיכו להיות ככה, סבא וסבתא נפלאים ונהדרים. מזל טוב מאמינות וסביאל על 50 שנה, שנחגוג עוד פעם בעוד 50 שנה ואוהבים אתכם. וואו, 50 שנה, יש לכם הרבה מה להתגאות בו. תראו את הילדים שלכם, תראו את כל הנכדים. אני רק יכול לאחל לכם שיהיו לכם עוד 50 שנה כאלה ושתמשיכו להיות גאים בנו. אנחנו מאוד אוהבים אתכם ולמדנו ממכם המון. אריאלה ואריאל, מזל טוב ליום הנישואים. שתהיה לכם המשך זוגיות מדהימה. אתם מבחינתי השראה לזוגיות הכי מקסימה שיש. ואני זכיתי בחם וחמה הכי מקסימים. אז המון המון מזל טוב, אוהבים אתכם. ותחגגו ותהנו. לסבא וסבתא, מזל טוב ליום נישואיכם החמישים, אוהבת שי. אמא ואבא מקסימים והאהובים שלי, המון המון מזל טוב. כשנולדתי קיבלתי את פרס החיים הכי גדול שיש, שזה אתם כהורים. הורים כל כך מכילים ונותנים ומחכים ואוהבים ותמיד איתנו ומאירים לנו את החיים, אין הורים כמוכם. כשילדתי את ליאת, עמרי, עידו, הילה, שוב קיבלתי את המתנות הכי יפות שיש, ואני מנסה להנחיל להם ולו במעט את כל מה שאתם נתתם לנו. ואם אני מצליחה ולא במעט, אז עשיתי את שלי, כי הם הרוויחו. תודה, אוהבת אתכם. מזל טוב, 50 שנות נישואים. זה הרבה זמן. אושר ואושר, גם באלף וגם בעין. מקווה שנתראה ב-50 שנים בעוד. אבל עד אז כנראה שגם לי יהיה כבר נישואי של 50 שנה. מתגעגע בסן פרנסיסקו, מזל טוב. מזל טוב, אני אוהבת אתכם והבאתי לכם בלון. יש, נשיקה. היי, דניאל. יום הולדת שמח. לסבתא ושבא. אני אוהב אתכם מאוד, ומזל טוב. אריאלה ואריאלה יקרים, המון המון מזל טוב. כל כך הרבה שנות נישואים, כל כך יפים ומיוחדים. אתם דוגמה לזוג משגע ומקסים. אני לא מוצא את זה. שהווי והרבה אחרים היו לומדים ויודעים להיות כמוכם. ואחרי כל כך הרבה שנים שהם הכירו אתכם, אז אני יכול להעיד על כך, ואוהב אתכם בכל ליבי. המון המון מזל טוב.
זה התחיל משני הורים עליזים וצעירים שהולידו בשבילי את המשפחה שלי וכשיש לי מסיבה רק תביטו מי שבא רק תביטו מי שבא סבבה, אבבה, אריה מכפר סבבה בברוך ברוך הבא עם דודה דודה רבה סבבה, אבבה, גם הסבתא יבבה אהלן ומרחבה מי שבא ברוך הבא מביאים לי מתנות גם גדולות וגם קטנות מניחים הם בפינה ויוצאים אל הגינה מנשקים את אחותי ובאים לצוות אותי ובאים לצוות אותי סבבה, אבבה אריה מכפר סבבה בברוך ברוך הבא עם דודה דודה רבה סבבה, אבבה גם הסבתא יבבה אהלן ומרחבה מי שבא ברוך הבא